ארץ טובה שהדבש באורכיה, אך דם בנחליה כמים נוזל, ארץ אשר הרריה נחושת, אבל עצביה ברזל. ארץ אשר מרדפים קורותיה, 2,000 דפים ועוד דף, עד שנשרף עוד מעט כל חמצן ריאותיה, בגלל מרוצת המרדף. ארץ אשר ירדפוה אויביה, והיא את אויביה תרדוף במרדף, היא את אויביה תשיג, אך אויביה הם לא ילכדוה בכף. זו הרואה את חייה מנגד, תלויים כעלה הנידף, היא יראה, אבל כמו לא הייתה כלל מודאגת, תמתין עד לתום המרדף. תום המרדף מסתתר בנקיק, ומצפין את פניו במחוו, אך לסופו הוא יבוא, כמו השמש, אשר ממזרח היא תבוא. אז לא יותר אמהות תקוננה, ולא על בניהם האבות. כן, הוא יבוא, ורגלינו עד אז לא תלענה לרדוף בעקבי התקוות. לאורך הים אין גלים, יש עולם שנשבר.
ainsi